מה אתה אומר? מה? נו, בוא נשחק את זה רגע, מה אתה... מה המשחק? כל אחד אומר 5 גברים שהם הפנטזיות שלו, ואם הוא פוגש אותם, הבן זוג פרגן לו, לא אומר מילה. בשביל מה זה טוב, גובו? סתם, להעביר את הזמן. זה לא אומר שעכשיו אנריקה איגלסיאס ייכנס, יחליף פה צ'קים. בסדר, סבבה, תתחיל. אנריקה איגלסיאס, דיוויד בקה, ג'ון סנו ממשחקי הכס. מי זה הטבח הזה שצועק בטלוויזיה? לא, זה אסף גרנית ממשחקי השף. מה? אסף גרנית ומט גיבסון. אנטישמי, אבל סקסי. כן. יאללה, אתה. טוב, אני רונלדו, זה ברור. איזה צפוי אתה. צפוי, צפוי, אבל תראה אותו. וזה שראית לי בקליפ, נו, איך קוראים לו, הקושי הזה. קניה ווסט? קניה ווסט. זה עתיק אתה, אלוהים. למה? הוא לא בטופ עכשיו. בסדר, הוא בטופ, אבל לא אומרים היום קושי. אז מה אומרים? ניגר. מה זה משנה? ניגר, קושי, אותו צבע. מה, מה אני אבשלום קור? נו, בסדר. אבשלום קור, איזה יש? אתה איש ישן. אתה יודע מה זה איש ישן? למה מי יש עכשיו מומחה לעברית? וואלה, רק אבשלום קור. אשכרה, רק אבשלום. אתה יודע מה? תכניס לי גם את אבשלום קור לרשימה. אתה יודע מה? גם אני מכניס אותו לרשימה. מוציא את אסף גרנית, מכניס את אבשלום קור, מזכיר קצת את סופרמן. אז מה, נשאר לי עוד אחד, נכון? כן. אני יודע, יהודה לוי. מה יהודה לוי? יהודה לוי, מה הבורר? יודע מה הבורר, מה יהודה לוי, אבל מה אתה דפוק? למה, אסור? בטח אסור, מה זה, הוא מפה? אז מה? מה זה אז מה? זה יכול לקרות. איך יקרה? מה, לא יודע, אתם במסיבה, לא יודע, חתונה יענו, חינה או משהו, דופקים שורה, מדברים ביניכם, משהו נדלק שם, ואתה יודע שמני אני זורם, וואלה, אתם זוג. אבל אתה הכנסת את האות הטבח האוגרנית. אבל ראית, הוצאתי אותו, תוציא את יהודה לוי. לא מוציא. אתה לא מוציא אותו? לא. הבנתי. סבבה. יש לך טלפון. חסוי. אולי זה יהודה לוי.